בשנים הראשונות אמרתי שהייתה פה מצוקת דיור נוראה, אגב, גם היום יש פה מצוקת דיור נוראה, כנראה שזה משהו בגנים שלנו, יש בעיה קשה מאוד, יש מחסור עצום בדירות. היו אפילו חברים שבנו סוכות על עצים וגרו בהן. אבל בשנות ה-50 באה הרווחה, השטח הזה שעד גמר מלחמת העצמאות היה מחוץ לקיבוץ, מתחילים לבנות עליו את מה שקראו אז שיכוני הוותיקים. ושיכוני הוותיקים, וואו, זה כבר היה חבר'ה, אנא למדרכה, זה כביש פעיל. שיכוני הוותיקים, זה כבר חדר, חדרון כחדר שינה, כיור יש לנו, ואפילו מקלחת ושירותים בתוך הבית. עכשיו, אלה הראשונים, היום אגב, הם היום היו יותר גדולים מאשר הם היו במקור, הרחיבו אותם עם הזמן. אם שמתם, כשהלכנו, ראיתם שם יש כל האזור הזה, אלה שיכוני הוותיקים הראשונים של הקיבוץ, וזאת הייתה באמת מהפכה, שלא צריך, צריך שירותים, אז לא צריך כבר לרוץ. היום מתגורים פה בעיקר חבר'ה צעירים, אבל צריך להגיד חבר'ה צעירים, זה בעצם הגיל של אותם חברים שהתחילו לעבור לכאן. עכשיו... כן, תכף דרכם איפה הייתה אחת משתי המקלחות המשותפות. יש פה עוד כמה סיפורים קטנים, נספר אותם. למשל, זה הצריף האחרון מכל הצריפים השוודים. אני אומר עוד פעם, מאחוריי, אתם יכולים לראות את אחרון הצריפים השוודים בנען, אין יותר, את כולם הורידו. וגם זה, לצערי, הולכים לפרק אותו, קצת היסטוריה נעלמת. למה? על יד, אבל אתם רואים בית שגם הוא סיפור מעניין, הוא הרבה יותר מאוחר. אבל זה סיפור שהוא שוב מעבר לסיפור הפרטי של הקיבוץ הזה. במהלך התקופה שאחרי מלחמת העולם השנייה, מגיע לארץ חייל בריטי, ופוגש פה צעירה יהודייה, שהוריה שלחו אותה מצרפת קצת לטייל בארץ ישראל וללמוד באוניברסיטה. והם נהיו זוג, החייל הבריטי הזה והבחורה. אני רק אגיד שהיא הייתה קרובת משפחה של כרמלה רופין, שנישאה ליגאל ידין. עכשיו, והזוג הזה עבר לצרפת. אחרי שנים רבות, הבת הגדולה שלהם, קלר, מגיעה לקיבוץ בתור אולפניסטית. רוצה קצת ללמוד עברית, אז לבוא עוד כמה חודשים בארץ. אני יכול לספר לכם שהיא עד היום פה. והוריה בנו את הבית הזה כבית אורחים. בהתחלה זה נאמר שכשהם יגיעו לקיבוץ ישמש אותם, וכשהם אינם זה ישמש פה אורחים של הקיבוץ. היום זה בית אורחים לכל דבר. עוד סיפור קטן ציוני. כשאתה אמרת שאת המטוס הזה מפרקים? לא, אמרתי שמפרקים את הצריף. נבלתי, רשמתי למטוס. זה, כן, דוד שביט, כן. היו לנו כמה טייסים. בואו, בבקשה. היי, אתה מיכאל אביב? כן. אולי קראת את אחי? יפתח גת? שמעון, את יודעת כנראה את הסליקה. מה? אתם מסרתם למשטרה? מה? תכף תראו לבד מה יש בסליק. That's what brought here about 30 years ago. Oh, it didn't land here. No, not this one. We had others, but not this one. ולמה הביאו את זה? מתנה. קישור. הלך לי לגריטה ממנו. זה ככה זה אמבולנס שלכם? זה לא נחת פה נחיתת אונס. כבר לא, היה לנו אמבולנס פרטי, כבר אין לנו. לא, המטוס מעל ה... הבנתי אותך, כן. בואו נעצור פה רגע ליד הקטר הזה.
נכון, יפה אמרת. בוא נעצור פה לרגע. האמינו או לא, זה קטר אמיתי. לא, לא רכבת העמק. רבותיי, בפרדסים היו רכבות קטנות שנקראו תרזינות, עם מסילות ברוחב של 60 סנטימטר. זה דווקא מרחובות, לא מחדרה. פרדס פינקובי. נכון, אז זה קטר של תרזינה. הקרונות כמובן דמיוניים, זה לילדים לשחק, אבל זה אמיתי. הוא כבר לא נוסע, אבל עדיין חתיכת היסטוריה. שנות ה-30, פרדסים, אתם רואים את החיבור לנען, זוכרים? הרבה שנים חברי נען עבדו בעיקר בחוץ. פרדסים, בין ראשוני העובדים במפעלי ים המלח, צריך להוסיף. באופן אירוני, היום, אחרי ההפרטה, רוב חברי נען עובדים מחוץ לקיבוץ. בואו. זה היה שם הרכבת הקטנטנה שהוציאה את הפרי מהפרדסים. יפו קראו לזה תרזים. בואו. גם אני כמובן אדבר, אבל רק כמה סיפורים של טעמים שווים אזכור. ראשית, אתם רואים כאן את המצבה של הקבר הראשון בנען. שוב, חברות חברים, מי שרוצה לראות מה כתוב מוזמן. אתם רואים, חבר'ה, זה היה הלם כללי אז בקיבוץ. זלדה כהן הייתה צעירה ציונית בתנועת החלוץ הצעיר. המדריך שלה בפולין, השליח מארץ ישראל, היה אדם בשם חיים בן אשר. ובין המדריך לבין החניכה התפתח רומן. אחר כך הוא חזר ארצה, היו פה כבר אישה או שני ילדים. כשהיא עלתה ארצה, לא יודע בדיוק למה היא פיללה, אני לא יודע מה היא ידעה, היא הייתה בחבורה גדולה של חבר'ה שיצאו מאזור וולין, מזרח פולין, היום אוקראינה, והתיישבו פה בקיבוץ הזה. אחת מהם אגב הייתה במקרה אימי. לעניין שלנו, כנראה שהיו לה תקוות שהקשר יתחדש, וזה לא קרה. סיפרו לי זקני נען את הסיפור שבלילה, זה היה ליל שבת, בליל שבת תמיד היו ריקודים סוערים בחדר האוכל. אמרו לי, היא רקדה כמו מחושפת, אחר כך הלכה לאוהל ושתתה רעל. וואו. בבוקר מצאו אותה, מה חברה הצעירים האלה, יודעים מה עושים עם, עם מתים? הם קברו אותה, זה היה כמובן אז מחוץ לשטח הקיבוץ. היום כמובן, אתם יודעים, עשו עושה דבר כזה. אז זה סיפור אחד. סיפור שני, תסתכלו, כתוב פה דליה בכורת נען. דליה היא הבת השנייה של נען. הבן הראשון של נען הוא סיפור מעניין, הוא נולד לשמריה פנינה הלוי. ותכף תראו למה הסיפור מעניין. קודם כל, כשהוא עוד היה בבית חולים, הייתה אספת קיבוץ, איך יקראו לילד? ברור שהקיבוץ ייתן את השם. החליטו כל מיני שמות, אבל כשהילד הגיע, אז ההורים הודיעו שקוראים לו אילן, ולא מעניין אותם שום דבר. אילן הלוי, רבותיי, השם מוכר לכם? לא. נהג האוטובוס מקו 300. אילן. לא, לאשקלון. אשקלון. קו 300. 405. הלאה, חברות חברים. דליה, הבת השנייה של נען, היא עוד למדה בגבעת ברנר, כי עוד לא מספיק ילדים בנען לפתוח בית ספר. אביה נפטר בגיל צעיר, ואימה היא נשאה שנית. כנערה היא הלכה לסייע בקיבוץ צעיר שדות ים. ובדרך שנסעה הביתה, היה יום שישי, נפגעה בתאונה ונפטרה אחרי יומיים. היא קבורה על יד אבא שלה. זה במקרה יוצא במלחמה, אבל בלי קשר. עוד סיפור על מצבה אחת כאן, ואחר כך רכב עוד שתיים שלוש שם, ובזה נסיים את בית הקברות.
יש פה כתובת שכמוהן באף מצבה בינן. איני יורדה דמעה על ביתי הבחורה החשובה מרת הדסה פלינט. זה לא נוסח של מצבה קיבוצית. נכון. שתי אחיות חרדיות. מירושלים עזבו את הבית, הצטרפו לנוער העובד. ובאו לגור בקיבוץ. האחת מצאה דרכה, התחתנה, נולדו ילדים. יש פה מישהו בחקלאות, מכיר את השם דני דבוסקין? אין אף אחד, לא חשוב, אמא שלו. השנייה לא מצאה את עצמה בקיבוץ, וזאת הדסה. אתם ודאי מבינים מה סוף הסיפור. אנחנו נפנה קצת פנימה, בואו בבקשה. כן, כן, כן. כי כששמריה ופנינה הלוי עזבו את הקיבוץ זמן קצר אחרי שהילד נולד. בואו בבקשה. ראשית, אני רוצה להצביע המצבה של דוקטור ברשי ושל אשתו והבת שלהם שנפטרה הרבה לפניהם. אתם רואים שם נעמי ברשי פאק, אוקיי? בואו נתקדם מעט. עכשיו, אני אזכיר שקבורה פה גם דבורה מוסנזון, אמו של משה מוסנזון, שקרא לביתו על שם אמו דבורה עומר, בדיוק. בואו אנחנו ניגש פה. מה? כן. כן, כן, בואו. רק שנייה, ננקה את זה טיפה, שיר מה כתוב פה. שיר, כן, עוד רגע, כן. טוב, חברות חברים. המצבה האחרונה, ויש פה עוד המון סיפורים, אני אספק באלה. יהודה קיפה היה עלה מגרמניה. בגרמניה הוא קיבל חינוך מוזיקלי, אבל בקיבוץ הוא היה פועל. לימים הוא גם היה פה רבש, או מאז, כפי שקראו לזה אז. עכשיו, הוא היה מוזיקאי, הוא היה המורה שלנו למוזיקה לימים. היו פה שני מוזיקאים גדולים. דוד זה אבי, שהזכרתי אותו בין מייסדי הקיבוץ, ויהודה. אבל ההבדל הוא שאת השירים של יהודה אף אחד לא מכיר, חוץ ממקרה אחד. ב-1952 באו מכל ישראל להחליט פה איזה אירוע, ושם דינה, אשתו של דוד וחיה לה, הגננת, שרו דואט, שיר שהוא חיבר לו מנגינה, וההקלטה הזאת יצאה וזה נהיה ללהיט, אפילו שרו אותו בשעתו בוותיקן. ואני מניח שכל הציבור כאן, או כמעט כולו, מכיר אותו היטב. בוא ואשק לך בני האדם מול ירק של שדות שמיים של אור גופך לא רוחץ עוד מחלה ואדם אך ליבך מפרקס, מזוכח וטהור. בוא ואניף אותך מטה ורום ולארבע רוחות
לידתך אבשר, נוותו שיבולים במרחב ויש יום, והידד הקוצרים מלבבך ינסה. אז את המנגינה היפהפייה הזאת כתב האיש הזה. מי אמר שכתב המילים? שלום, שין שלום. שימה, אני רואה פה רק איפה כל חללי תש"ח. יפה. רבותיי, זה ביוק מה שאמרתי. חללי תש"ח, אם כבר נשאלתי. עד הקמת המדינה, פה. אחרי הקמת המדינה, אני מזכיר, נפתח בית חולה, קברות צבאי זמני, שגם חללי נען קבורים שם. אוקיי? כן, זה... לא, ברוך סבית... לא, שלמה היה איש הצבא הבריטי. זה לא צהל. ברוך סוויטלמן הוא החלל הראשון של נען מלחמת העצמאות. בואו חברות חברים, אנחנו לקראת המוזיאון. אגב, במוזיאון יהיו לכם מים קרים ועוגיות. בואו. אורן נולדה בלי שחתה אולי. למה? כן. למה? שמעון, תודה רבה. אתה זז? 100%. יש צד של אנשים, היה חור בגובה המותניים. סיפרו שפעם שלוש בנות התקלחו שם, שמעו גבר מתקלח צד שני, אז אחת הציצה אמרה, זה לא בעלי, ושנייה הציצה אמרה, לא, זה לא בעלך, והשנייה אמרה, בכלל לא מהמשק. תראו, המוזיאון בפנים, אנחנו נעשה אותו בלית ברירה בשני סבבים, כי המקום הוא לא גדול. עכשיו, לגבי תשלום, יגיע עוד מעט האדריכל ששיקם את המקום הזה ואחראי על התכנון שלו, גדי, ואני אבקש שאתם תשלמו לו את הכסף, בסדר? טוב, ברשותכם, נכבדיי ונכבדיי, הסיפור שלנו מתחיל ביום אחד, באמצע שנות ה-40, כששני חברים טובים, פנחס גתי ומשה בן אברהם, שאף אחד לא ידע שהוא משה בן אברהם, כי כולם קוראים לו יאבא, כי כל אחד אומר יאבא, יאבא. הוא היה יליד מצרים, הוא היה גם שוטר במשטרת המנדט, והרבה סיפורים אחרים, איש השי של ההגנה. שני החברים האלה, בתקופה של מצוקת דיור נורא בקיבוץ, פנו אל מזכירות הקיבוץ בהצעה. הם אמרו, אבא של יהודי, אשתו של יאבא, הוא קבלן בניין. אנחנו מבקשים אישור לבנות לבד, לא על חשבון עבודה, בשבתות, בית דו משפחתי לשתי המשפחות. תזכיר לכם, עוד גרו אצלנו על סוכות. אז בדיוק הורידו פה פרדס, היה פה פרדס. הורדת הפרדס, רבותיי, יצרה בעיה לארגון ההגנה. אני רוצה להזכיר שמשלוחי נשק שהגיעו לארץ מוסווים בתור מכבשי כבישים ובתור קופסאות שימורים ומה שאתם רק רוצים, עשו את דרכם לסליק כאן בנען. זה התפוצץ תרתי משמע ב-1935, שחבית של שימורים לכאורה נפלה מהמנוף על הרציף בנמל יפו וכדורים התחילו להתפזר שם. מאז כבר היו צריכים לשנות דרכים אחרות. עכשיו, בין אלה שארגנו את ההבחות היו חברי נען. בעיקר אני אזכיר שניים, את יצחק שיפריס ויעקב בן אריה, שכנערים עובדים במסגריות רכשו מיומנות טכנית גבוהה. אתם גם מבינים שהם האנשים שיסדו לימים את המסגריה שהייתה למפעל,
ואיציק שיפריץ היה אחר כך גם מי שיסד את מסגריה ב' שהזכרתי קודם. ובכן, הפרדס הזה כיסה על הסליק הראשי של ההגנה. עכשיו הורידו את הפרדס. הגיעה הצעה של הבקשה. אתם יודעים מה? בסדר. אתם תבנו פה בית, לא תספרו לאף אחד מה יש פה, היו חייבים להגיד להם כמובן מדוע דווקא פה, וכך, במשך שנתיים, שבת אחרי שבת אחרי שבת, מייבשים פה בשמש, בהתחלה, לבנים, צריך להבין, זה לא לבנים שרופות, אלא לבנים שמייבשים אותן בשמש. אחר כך נראה לכם קטע שהורדנו את הטיח כדי שאפשר לראות את הלבנים המקוריות. ובונים את הבית הזה, ובקיבוץ בחש לחש רחש. איך בתקופה הזאת, שתנאי המגורים הם כל כך קשים ואיומים, איך בתקופה הזאת מרשים לשתי משפחות בית פרטי בעצם? ואתם יודעים מה? יותר גרוע. יש להם בתוך הבית שירותים ומקלחות צמודים. אני כבר אומר שהשירותים והמקלחות היו צורך הכרחי כי הם קשורים להסוואת הסליק. נדבר על זה עוד מעט. אתם מבינים את הסערה בקיבוץ. אבל המזכירות החליטה, אז המזכירות החליטה. וכך קם הבית הזה, שעוד מעט ניכנס אליו פנימה. עכשיו, לגבי הסליק, הסליק היה בנוי מכמה דברים. אנחנו רגע, לפני שנתחיל להיכנס פנימה, נעשה את זה בנגלות. בואו תצרפו אליי רגע, לקטע קצר. אגב, המשוריין הוא משוריין מקורי מ-1936. הרעיון של משוריין הסנדוויץ' נולד פה בנען. מה זה הסנדוויץ'? לוח פלדה, לוח פלדה, פה זה עוד ברזל, אפילו לא פלדה, ובאמצע עץ מסיבי. גם ייצרו אותם פה, לא? את זה ייצרו במסגריה שלנו, אחר כך ייצרו את זה בעוד מקומות. בואו בבקשה רגע אחריי. פה יש את הצל, אז תוכלו לעמוד. זה הבית המקורי. זה המערכת המשוקמת. אני רגע אחפש את הברז עצמו של השיבר הזה. שנייה, תעמדו שם רגע בצל, אני אחפש משהו ואני מיד חוזר אליכם. תנו לי מעבר בטובכם רגע. אנא, אתם מכירים את הסיפור על הרס"ר שאמר לחיילים לסדר את הספסלים בשני מעגלים? מעגל גדול של 360 מעלות ומעגל קטן של 180 מעלות? אז אנא, עשו מעגל גדול בטובכם. זה כמו הסיפור במכון... אוקיי. אני עוד זוכר פה מילדותי את בריכת הדגים. זאת הייתה בריכת דגים, עד העומק הזה של, אתם רואים שם את הרצפה. פה הייתה בריכת דגים, דגי זהב. וברור שצריך פה גם שטוצר כדי להחליף מדי פעם מים בבריכה. עכשיו, תסתכלו איך העסק הזה עובד. הביטו פנימה, מי ששם בצד. אתם רואים את הרצפה זזה? כן, זה מזיז את הרצפה. עכשיו, באופן רגיל כמובן הרצפה הייתה שם. פה הייתה בריכת הדגים. צריך להוציא נשק, עושים את הדגים לדליים.
פותחים את זה כמובן אך ורק בלילה, לעולם לא ביום. בדיוק. פותחים את זה, מוציאים, סוגרים, רק בכל הקיבוץ, רק 5 אנשים בכלל ידעו על הסליק הזה. עכשיו, זה לא הסליק יחיד, היו עוד כמה סליקים, זה הסליק הראשי. למי ששאל, לא, לא גילו אף אחד בשבת השחורה. לא גילו. לא גילו אותם, איזה. זה אגב היה בסדר גודל דומה לסליק של יגור, המפורסם. אגב, נשק החרימו פה בשבת השחורה? לא, לא מצאו, אז לא החרימו. לא. עכשיו, אתם תוכלו גם להיכנס לסליק, פתחו לנו את הדלת שלו. מה שנעשה עכשיו הוא הדבר הבא. רגע, המעגל של ה-720 מעלות. אחר כך תתקרבו. נעשה דבר כזה עכשיו. אנחנו נתחלק בערך חצי-חצי. למרות שגם לחצי זה מספר די גדוש פה. אני אעשה פה הדרכה כפולה בתוך המוזיאון. חלק יחכו ועוד תמצאו קצת צל עד שאני אקרא לכם, בסדר? האחרים יבואו איתי. ואני אעשה את זה בפעמיים, כולל אפשרות לרדת לתוך הסליק למי שמעוניין. לעלות כשאלה אחרת. כן, בואו שבו רגע. יש פה שאלה? מישהו שאל משהו בחוץ? איך חושבים? מי שרוצה לחזור למכוניות כבר עכשיו, שנייה, תנו לי רגע. נכבדותיי המכונאים, מי שרוצה לחזור לשניים. זה בעצם שתי הדירות, שהם מאוחדו כמובן עם מעבר משותף. החלק הראשון זה נען בענייני ביטחון. קודם כל פה אתם יכולים לראות צילום של הקבוצה בראשיתה. כמו שאמרנו, הכל חשוף, חשוף, חשוף. אוקיי. 36 בשדות שלנו מקימים את המבנה הזה שעומד עד היום, זה נקרא בית הביטחון, ובונים את המשוריין שראיתם בחוץ כדי שאפשר יהיה להגיע לשדות. לימים כבר אמרתי, זה יהיה המודל. עכשיו, חברי נען מעורבים בהרבה דברים. מכירים את גדעון אוקו? ערוץ 2-12? כן, כן. זה סבא שלו, גדעון אוקו. גדעון אוקו, הסבא היה גם כלבן, כמו שיש היום, אבל גם מראשוני הקולנוע הישראלי. נפטר לצערי ב-69. כחבר קיבוץ? כן, כן. הוא הקים למשל את מחלקת הקולנוע של ההסתדרות, אם אתה עוד זוכר דבר כזה. בנען היו נוטרים, חבורה של נוטרים, בישר אגב גם יהודה אורן, תראו אותם עם הקולפקים שלהם, מי שהולך בראש זה יהודה אורן. אוקיי, בנען היו יותר מ-40 מתנדבים לצבא הבריטי, זה חוץ מהפלמ"ח, אל תשכחו. ואתם רואים פה גם אותות של חברים. אגב, אחד הראשונים שהתגייסו דווקא לא לצבא הבריטי, היה חבר נען בשם יצחק גרסט, שהיה אזרח צרפת, ובספטמבר 39 התגייס לצבא צרפת. נפל אפילו בשבי הגרמני, היינו כמה שבועים בשבי הגרמני. סיפור השבת השחורה, אתם רואים פה איזושהי דיאורמה. עכשיו, זה מעביר אותי רגע לסיפור של הפלמ"ח. אני אעשה את זה תדברי קצת קצר, אני מתנצל, אבל רגע אחד, בואו רגע שימו לב. אמרנו ש3 שכשרות פלמ"ח היו בנען, ואני רגע רוצה לקרוא לכם,
קטע קצר. כל הכשרה חתמה עם הקיבוץ על חוזה. על המשק לספק לאנשי הכשרה, אוכל. אוכל חוצי מהטיולים. הנעלה, זוג וחצי לחבר ותיקונים. הלבשה, מכנסי שבת אחד. מכנסי שבת קצרים, אחד. חוצת שבת אחת. מכנסי עבודה, אחד וחצי. חולצת עבודה, שתיים. סדינים, שליש. פיג'מות, חצי. תחתונים, אחד וחצי וכן הלאה. לא נקרא את כל הרשימה. אז כן, אלה היו הסכמים עם הפלמ"ח. צריך להגיד שהפלמ"חניקים של נאן, אני אזכיר רק שמי שהיה הממם היה שייקה גביש, הממפה קראו לו חיים, ופעם אחת באחד האימונים השתקע לו בטעות כידון בתחת, קראו לו חיים כידוני, אתם אולי מכירים אותו בשם בר לב, אוקיי? אז זה החלק הזה של הביטחון. החלק השני, אם היה לכם דירה קיבוצית של פעם, אוקיי? רק רגע, לפני שניגש לשם, פה אתם רואים את שחזור המנגנון שראינו בחוץ, הנה הברז, רואים? הנה הברז שראינו בחוץ. עכשיו בדירה, תראו, מה שהיה להוריי, תתעלמו רגע מהאזור הזה כי זה לא היה לחבר קיבוץ רגיל. אני זוכר, דירתם של הוריי הייתה כל החדר הזה. ריהוט בערך כמו שאתם רואים פה. מיטה פשוטה, זה כל מה שהיה. אבל אתם רואים פה עוד כמה דברים מעניינים. למשל, מי יודע מה זה? זה נקרא, רבותיי, סיר שמה, סל שמה. לביאים לחדר האוכל שמה יחלקו משהו. זה הכל זה סיר המעלות. אוקיי. פה אתם יכולים לראות גם, אנחנו בשעתו, היה לנו כסף פנימי, היות ולא היה קיבוץ הרבה כסף חיצוני, אז אם קוראים לי, קראו לזה קופונים או תלושים להספקה קטנה, אוקיי? ועוד כל מיני דברים ככה. עכשיו, לגבי הסיפור של הסליק. אתם רואים מולכם את המקלחת? המקלחת היא מאחורי הסליק. כי כל הסיפור, להסביר את הרטיבות פה, הרי זה, כמה רכת אותי יש במים, היו חייבים פה מקלחת ושירותים, והתקלחו פה, אף אחד לא ידע מה הסיפור פה. הסליק עצמו פתוח, אתם יכולים לראות למטה מי שמעוניין, פתוח ומואר. יש שם משהו בפן? יש קצת כלי נשק של פעם, כן. מה הסיפור של המים? זה נקרא להסתלק. בגלל, אגב, שימו לב ללבנים המקוריות פה, אתם רואים? מיובשות בשמש. אני אומר שבגלל שהייתה פה רטיבות תמיד, בגלל הבריכה, הזיזו את הרצפה קדימה ואחורה, כן, הזיזו את הרצפה, אז אם ישאלו מה הרטיבות, אז יש מקלחת. זה הליוגרף. זה הליוגרף, כן. איפה הרצפה זזה? איפה הרצפה שזזה? בואי נראה לך רגע. מבחוץ שהיא זזה. כן, כן, את צריכה להסתכל. כי מפלס אחד יותר גבוה מזה. אוקיי? בחוץ הליוגרף, גם כן הליוגרף שלו. כן, כן. עכשיו, מכשיר הרדיו פה, אגב, זה היה מכשיר רדיו בקילו, זה למעשה היה משדר מוסווה. אוקיי? טוב, מי שרוצה להיכנס לסליק מוזמן, בואו אנחנו נעשה החלפת קבוצה. תודה רבה. כאמור, את הכסף שימו פה בעסקי רגע. גדי.
בבקשה. אפשר לשבת. לא, לא, הכל בסדר. בואו שבו. פתחתי בדברי, אמרתי שסיפור של נעד זה לא רק סיפור של קיבוץ אחד, זה במידה רבה סיפור של הארץ הזאת בין 1920 לקום המדינה. אני חושב שאפשר להתרשם, יש עוד הרבה סיפורי נעד, אבל אתם יודעים, השארת לנו גם של עוד. תמיד כדאי, בדיוק. אז אני הולך אתכם למכוניות, הן לא רחוקות מפה, ואנחנו ניפרד ונתראה, אני מקווה, באיזו קרובות. תודה רבה, תודה רבה. אני הולך לשיר.